אנחנו בדיוק בשעה אחת, עוד שנייה אחת ושלושים בצהריים, של יום שני, יום... אני מחכה ליום הזה. אני מרגישה כאילו הפגישה היא שלי ושלכם לבד. אז אנחנו הגענו ליום שני ועברנו את ליל הסדר, ותכף נגיד תודה רבה לכל מי שנמצא איתנו, אבל כל כך נגיד שלום אוהב ויקר לאבנר ורחל, שזכינו בפינת חסד כל שבוע ככה לאהוב ולפזר אהבה, וזה כזה כיף ונעים. זכות, זו זכות. כיף לנו מאוד. הזכות היא שלנו, ואנחנו כל כך שמחים להיות כאן. התלבשנו, התגנדרנו, התאפרנו לקראת היום הזה. אמרתי לך, שאלה אותי חברה, כשכל פעם שאני עולה לזום אני מחליפה בגדים. אמרתי לה, תקשיבי, זאת העבודה. נכון, זה נהיה העבודה שלנו ככה. אין מה לעשות, אין מה לעשות. מי חשב? מי חשב שאנחנו כל יום נעשה כמה תוכניות לייב בפייסבוק ונשדר? אבל זה הדרך עכשיו להתחבר עם כולם, וזה כל כך מרגש. לגמרי. הנה, לראות את כל הפרצופים של כולם, איזה כיף. איזה כיף, תענוג. כל הבנות שאתי שהצטרפו מוזמנות באמת לעשות גם וידאו שנראה אתכם, גם בפייסבוק יראו אתכם. כן. ולשחרר גם את המיוט, כאילו אני לא, אין סיבה, אם יש לכם משהו להגיד, אנחנו נשמח לשמוע. אתם יכולות להיות אנמיוט. אז אני רוצה באמת לפתוח את השבוע המקסים הזה ביום שני, אוהב וחם ומחבק ככה מרחוק, בימי הקורונה מתחבקים רק מרחוק, בלסכם כזה שבעצם עברנו את ליל הסדר. נכון. פעם ראשונה בעצם לדעתי, מאז שאני חיה ואני חיה כבר יותר מיובל שנים, שהיה מין איזה ליל סדר כזה, איזשהו יצור חדש, שאמרנו שנדבר עליו, אפילו נשאל את החברות, איך הייתה הרגשה, מה היה דומה, מה היה שונה, איפה היה הפלוסים והמינוסים, ואני גם רוצה לשאול אתכם, אבנר ורחל, איך היה לכם? היה לנו, אני חושבת, אם אני אסכם לפחות בשבילי, ואני יודעת גם מהבת שלי, שזה היה ליל הסדר המיוחד ביותר שחווינו, כי אנחנו עשינו את זה במסגרת המרכז לקבלה, עשינו גם כן בזום, כל העולם, והיה... אז ראינו הרבה אנשים במחשב. בזום. היה לנו את כל החיבור של המודעות, של המורים שלנו ביחד, ואני חושבת שבחוויה שלנו זה היה ממש לעבור צעד אחרי צעד, מ-15 השלבים ששיתפנו שבוע שעבר, צעד אחרי צעד, בכזה פוקוס, שממש נהננו. אני לפחות מאוד נהניתי, וזה אוכל ביתי. כן, ולכאורה זה היה באמת מרובה משתתפים. לא פיזית, אבל מרובה משתתפים. זאת אומרת... לגמרי, זה רק פשוט תוכיח לנו שוב פעם שהמרחק הוא אשליה, שזמן זה אשליה, שמקום זה אשליה, שבאמת במציאות הרוחנית, הכל נמצא באנרגיה של אחד, והרגשנו את זה, וזה כל כך שימח אותנו, כי באנו עם כל כך הרבה חששות, ולא ידענו איך זה הולך להיראות, ואיך זה יהיה, כי אנחנו רגילים שכולל סדר שלנו זה 500-600 איש, ועכשיו פתאום להיות לבד עם הזום, אבל זה היה מעבר למה שציפינו, היה כל כך טוב, שלא ציפינו לכזה טוב, אז אנחנו באמת שמחים ומעריכים. וגם ראינו הרבה חוויות של אנשים מכל העולם, שאנחנו היינו באמת רוצים לשמוע גם מהחוויות של האנשים שצופים בנו ונמצאים איתנו. אבל אני ראיתי כל כך הרבה סרטונים יפים של משפחות, שמאחד את עם ישראל גם בארץ וגם בכלל בכל העולם. אני חושבת שהפעם האחרונה שזה היה, וגם ציינו את זה פעם שעברה, הפעם האחרונה שזה היה, זה היה במעמד יציאת מצרים. הייתה לנו אבל יציאת מצרים, עכשיו משל עצמנו. כן. אתה יודעת, אמרתי משהו כל כך יפה שמצרים, נדמה לי שאלון אומן, שמצרים זה המילה מיצר, צר, צריך לצאת מזה, צריך לצאת מהמקום הצר הזה. איזושהי יציאה כזאת. צריך לצאת, את יודעת, תמיד היינו על קטע של כמויות. נכון. אמרנו את זה ואת זה, ועוד 20, אז כבר יש 20, אז יהיו 25, פה יש 25, עוד 3 אנשים, וזה הלך וגדל וגדל, וזה כאילו היה משתה, ואני חושבת שליל הסדר הזה החזיר אותי, it narrows me down. זה החזיר אותך, מיקד אותך למה שבאמת חשוב. לקרוא את האגדה, ללקרוא ולהבין, ללקרוא ולרצות להפנים. כל שנייה הסתכלתי לילדה שלי בעיניים ואמרתי לה, שלום, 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 שלום.
מישהו רוצה להגיד שלום. היי, יצחק. חמוד. אני עושה אנימיות עד ששם הפוקוס יתבהר, כי זה מפריע. בקיצור, מה שרציתי להגיד לכם זה שכאילו חשבתי, וואו, מה יהיה, וואו, מה יהיה, והיה לא רע. נכון. היה לא רע. היה אינטימי, היה מחבר. אתה יושב מול מישהו ומסתכל לו בעיניים ולא סורק 40 איש. היה משהו אישי. אני צודקת? אני חושבת שאת מאוד צודקת. מאוד. אני חושבת שרוב האנשים חוו את החוויה הזו. אנחנו מאוד נשמח לשמוע מאחרים איך אתם חוויתם. אתם יכולים לכתוב לנו או לומר לנו. אז אני רוצה קודם כל להגיד לאודליה, רחל, לירון ושרה, שאנחנו... ויצחק. לא, יצחק בווידאו. יצחק בווידאו. לראות אותם. ארבע נשים שהזכרתי, רחל, אודליה, לירון ושרה, לא רואים אתכם בווידאו, אבל אתם unmute, אז אם אתן רוצות לא להיראות זה בסדר, זה זכותכן, אבל אם אתן רוצות להגיד משהו, אז... נשתף בשמחה. אני אשמח לשמוע. בהחלט. יש לנו מישהי שכתבה בפייסבוק, רות סונבוליאן. אוקיי. רציתי לשאול מה הצופן, שלום, שלום רחל יוסף. רואים? שלום. רציתי לשאול מה הצופן של מספר 18, ואז רביב בן ברקת, שלום לכולם, ואיך מתחברים, אז יש לינק, מי ששאל איך מתחברים, יש לינק בעמוד שלי, בעמוד של רחל ובעמוד של אבנר, יש לינק להצטרפות. ומי שלא מצטרף לזום יכול לצפות פשוט בפייסבוק. נכון. ותודה רבה שוב, אני מזכירה לכל מי שאיתנו עכשיו בשנייה הזאת, ולכל מי שיהיה אחר כך, אנחנו, כמו שאנחנו למדנו מניסיוננו, אבנר ורחל, המסה הגדולה של הצופים מגיעה אחרי, וזה בסדר, אנחנו שמחים ואוהבים ומודים, אנחנו גם נשמח אחרי ללייק ולתגובה ולמילה יפה ולשאלה, אנחנו תמיד נשמח לענות. אני רוצה לשתף אותנו, איך היה לסדר האינטימי שלו? איך היה לכם? איך היה לך רחל ויצחק? מצוין. כמה הייתם? היינו, אני, יצחק ושרה. וואו. אז היו שלושה אנשים. שלושה אנשים זה נחשב הרבה. יש כזה רעש. כן. פשוט היה שם. והיינו... לא יודעת, תגיד. זה לא עובד לנו. עם אליהו ירדני. היה מרכז לקבלה ברוסיה. אחר כך בפורט בבוקר, כן, אבל... לא, ישראל ורוסיה, כל הרוסים היום. אנחנו שמענו את אליהו בליל הסדר, את ההסברים שלו. האמת היה בסדר גמור, כי לא חלמנו שיהיה לנו, את יודעת. היינו בטוחים שלא יהיה כלום, כאילו, ליל הסדר. קודם כל, ברוך השם שכולנו בריאים ונוכחנו. הכי הפחיד אותי חס ושלום שמישהו חס ושלום מהקהילה וזה לא יהיה ויהיה חס וחלילה חולה חס ושלום. אז היינו מאוד מאושרים שזכינו. תודה לאל. באמת צריך להודות על הדברים הקטנים והטובים האלה. זה לא ברור. זה ממש. אנחנו באמת, ברוך השם, בקהילה שלנו כולם, ברוך השם שאף אחד לא ידבק, אבל בלי עין הרע בפורט יוסף. זה הכי משמח אותנו, וזכינו לעשות סדר, וזכינו לעשות שבתות. זה דברים שלא חלמנו עליהם כשהבנו מה קרה, ושאסור לצאת מהבית וזה, וכשזה התחיל, אז כבר היינו ממש מאושרים. יפה מאוד. זה יפה. זה יפה. זה יפה. זה יפה. זה יפה. זה יפה. שרק הוא מדבר בלחץ, לא מפריע לאף אחד. היה שקט, נכון. אז פתאום יש לך ב-500 איש, יש לך רעש כזה בלתי פוסק. תודה רבה, משפחת יוסף. אני רוצה להגיד שלום לבת שבע ולבר ברקת, שנמצא איתך. בן ברקת. סליחה.
תקשיב, זה בגיל כזה, העיניים עושות את העבודה שלהן. בן ברקת, וולקאם, תודה רבה שאתה... תקשיבה, את רוצה לשתף אותנו? אני עברתי עם חברה שלי ביחד, וגם התחברנו לאליהו ירדני. היה מאוד נחמד. אוקיי. גם צריך להרגיש ביחד. אז כבר יש תמיד הפרעות בנושא הזה למחורת להתחבר לזום. זהו, אבל היה נפלא. אבל העיקר שלא היית לבד, והיה לך קהל שהצטרפת אליו. אבל אני חושבת שאנחנו צריכים לזכור, אמנם דיברנו על הסדר, אבל לדעת שאנחנו מדברים פה על 7 ימים של חג. הרבה פעמים אנחנו נוטים לחשוב שמה שהדבר המוכר והידוע הוא הכי חשוב. ולעיתים אנחנו, רוב הזמן, אנחנו לא שמים לב לחשיבות של הימים האחרים שקיימים במהלך החג. והנה מחר, אומנם בארץ, אתם כבר ממש מתקרבים, אבל שלישי בערב זה... זה היום שנקרא השביעי של פסח, שבו הוא מסכם את כל האנרגיה הזו שהתחלנו לדבר עליה לפני כמה שבועות על פסח, ואנחנו הגענו לשבוע מאוד מיוחד, שהיה חשוב לנו גם לציין אותו, על העניין של שביעי של פסח בהקשר של האנרגיה השבועית שהיא פרשת שמיני, ואיך הכל מתחבר, ואיך המידע הזה יכול לסייע לנו ככה להתחבר עוד קצת יותר לעצמנו, למשוך עוד יותר אור, למשוך עוד יותר ברכות, להבין קצת יותר, על, אפילו ברמה מאוד רצינית, על העניין של הייעוד שלנו, והחיבור באמת למציאות שמגיעה מיד אחרי פסח. חוץ מחגיגות המימונה, שכל אחד כנראה יחגוג גם כן אולי בזום, אבל... בווירטואלי. וירטואלי, נו, חל מופלטות וירטואליות. אז... קוראים לזה קורונומומה. את יודעת, זה הדיאטה הכי טובה. אני חושבת שזה הדיאטה הכי טובה. הכל וירטואלי. שיבי, כמו שחברות שלי מתארות את הימים האחרונים, דיאטה לא הייתה שם. לא הייתה שם. וכמו שאתה תוכלית בטלוויזיה לפני שבוע, נדמה לי של עדי אשכנזי, היא אמרה, מה הדיאטה הכי טובה? זה גירושים. גם דרך. גם דרך. מה לצאת מהמיצר, כמו שאמרת כמובן. אז אני חושבת שרצינו באמת לחלוק, אבנר ואני יחד, את כל העניין של המסר של שביעי של פסח, קצת שלהפקס אותנו מבחינת מודעות, להכניס אותנו למקום שאנחנו צריכים להיות בו, ואיך זה מתחבר לאנרגיה השבועית, אז... אני חושב שדבר ראשון שאנחנו רוצים רק להזכיר בתקופה הזאת, מעבר לשביעי של פסח, שתכף נדבר על זה, זה שאנחנו נמצאים בתקופה שרובכם מכירים בשם תקופת העומר, ספירת העומר, שהתקופה הזו היא מלאה בעליות וירידות, ואנחנו יודעים שגם העליות וגם הירידות זה איזשהו תכנות מסוים של המחשבות שלנו, שיש איזשהו כוח שמנסה כל הזמן להיכנס ולהפריע לנו. וברגע שאנחנו זוכרים את העניין הזה, שזה לא באמת המחשבות שלנו, שלא אנחנו עכשיו חושבים את אותה מחשבה, כמו כשאדם חושב על עצבות, או פתאום הוא נכנס לדכדוך, או פתאום יש לו מחשבות שכל מה שהוא רצה לא בדיוק מסתדר, ודברים כאלה ואחרים שגורמים לו להיות בבלבול, אלו מחשבות מאוד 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 אשלייתיות, כי הן לא באות באמת מצד האור שבתוכנו. וכשאדם זוכר רגע, המחשבה הזו, היא בכלל לא שלי. אז יש אפשרות ככה להכניס מחשבה חדשה, יש מקום, יש פתח להכניס את האור של הבורא, מחשבות שבאות מצד האור. וזה כמובן מקושר גם עם הפרשה של השבוע, היא פרשת שמיני, שגם לימוד שהמקובלים מלמדים, שדווקא ביום השמיני, ביום שבו אהרון הכהן היה צריך לגלות את כל האור שלו, את הייעוד שלו, את הגדולה שלו, את המתנות שהבורא נתן לו, ביום השמיני לבניין המשכן, זה בדיוק התפקיד של אהרון. דווקא אז נכנסו לו מחשבות של ספק, של פחדים, ומספרים שהשטן, זה לימוד ששמעתי ככה ממיכאל ברג, שהשטן ממש הראה לאהרון הכהן מחשבות על עגל הזהב, על, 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 על השליליות שהולכת לקרות דרכו דווקא. עם עגל הזהב, ועל כל החושך הגדול שהולך להיכנס דווקא דרך הארון, וזה הוריד אותו למטה. זה הוריד אותו למטה, והוא אמר למשה,
משה, אני לא רוצה להיכנס לאוהל מועד, אני לא מתאים לזה בכלל. לא מתאים לעבודה הזאת. ואז משה ישר תפס את העניין ואמר לו, בוא כנס, כי זה בדיוק מה שהשטן מכניס לך עכשיו לראש. מחשבות של פחד, מחשבות של ספק, כי זה בדיוק הייעוד שלך היום. זה בדיוק היום שלך היום. והלימוד שבעצם הלימוד שמקושר למה שאנחנו עוברים בימים האלו, זה שדווקא בדברים החשובים שאנחנו צריכים לעשות בעולם הזה, דווקא בדברים שקשורים בייעוד שלנו, בדברים שרק הנשמה שלי מסוגלת לעשות, כי יש הרבה דברים שאנחנו עושים שאנחנו לא... שזה לא רק אנחנו, יש גם אנשים אחרים שיוכלו לעשות את זה במקומך. אבל יש דברים ספציפיים שרק אתה, רק את יכולה לעשות. שזה המסע שלך, שזה המסלול בדיוק. שלך. המסלול הייעוד שלך, הייעוד שלך, שהבורא רוצה לגלות את האור הזה בעולם רק דרכך. ושום נשמה בעולם לא... אתה צריך לעשות את המסלולים לעצמך. בדיוק. ושום נשמה בעולם לא יכולה לעשות את זה. ודווקא שם השטן נכנס הכי חזק. כי על דברים אחרים, אם אתה בן אדם שלא אוהב לעשות נתינה, ואוהב לעשות מעשים טובים, אז השטן אומר, אוקיי, שיעשה כמה שהוא רוצה, אבל בדיוק כשאתה בא לעשות את הדבר, למשל פריצת דרך, או לפתוח משהו חדש, או לבנות משהו חדש, או לפרוץ דרך רוחנית שאתה אמור להגיע אליה דווקא, או לגלות לעולם את הכישורים שלך באיזושהי צורה, השטן יגיד לך, לא, אתה לא מספיק טוב, ותראה, ניסית כל הזמן ולא הצלחת, ותראה מה קרה פה ומה קרה שם, וזה לא יצליח לך, וזה בדיוק סימן שאתה כן צריך לפרוץ את הדרך הזאת, וזה סימן שזה בדיוק הייעוד שלך. זה השיח בין האיש הטוב והאיש הרע. בדיוק, או בין הזאב הטוב לזאב הרע. הלבן והשחור. הלבן והשחור, בדיוק. ואז האיש הרע אומר, לא, אתה לא יכול, כבר ניסית ונפלת, תעזוב, אל תעשה את זה עוד פעם. Give up on that, תשחרר, זה לא אתה, זה לא מתאים. והאיש הטוב חוזר, כן, הדו-שיח הזה, זה, מי המנוגד לשטן? שטן ומי האיש הטוב שם בסיפור? האור של הבורא. האור של הבורא. אז אנחנו, כשמדברים בבתי ספר, בתיכונים, כמו שהייתי כל חיי מורה, דיברנו על הקולות הפנימיים של האיש הטוב והאיש הרע, השיח הזה בין שיח מעצים לשיח מתסכל, מדכא, מסרס. זו הקבלה. נכון, ולכן כל העניין של לימוד הקבלה, ללמוד חוכמת הקבלה, זה לא ללמוד להיות מקובל, או להיות איזשהו איש רוחני, דתי, מסורתי, מה שלא נקרא לזה. זה פשוט היכולת שלנו לשלוט במודעות שלנו. כי ברגע שאנחנו לא שולטים במודעות, אז מישהו אחר או כוח אחר שולט במודעות שלנו. איך אומרים? אני אעשה את זה או מישהו אחר, אעשה את זה במקומי, לא? זה משחק של מחשבות, זה משחק של מחשבות, כי זו תקופת העומר, זה ממש להכניס את המודעות של האור בתוך כל המקומות הרקניים שלי, בתוך כל המקומות החשוכים שלי. ואנחנו צריכים לזכור את זה, שזו תקופה שהיא התקופה הכי יפה בשנה. תקופה מאתגרת, אבל זאת התקופה הכי יפה בשנה, שיכולה לבנות אותנו באמת במשך 49 ימים. אז אני לפני שנעבור שנייה ונדייק איך מתחילים את העומר והספירה ועד מתי, אני רוצה לטובת אלה שלא הצטרפו בזום אלא איתנו בפייסבוק להגיד תודה רבה ושלום רב לכל כך הרבה אנשים מקסימים, איזה כיף. אריקה קרטיס וכהן רותי ואליזה נחמדה חרש וטלי שמיר ונחל משיח ואהוד נחמן ומזל יקרה, מזל אהובה, מזל דבוש ושרון לוי, אהובת ליבי, ורילו פה איתנו, שפר, ולי, ליטל, חמודה, תודה שהצטרפת, שחר כץ, ואורי, אורי דינור המתוקה שלנו איתנו, וארז חסון. היי, ארז! ארז חסון, נו, חבר ילדות שלי. חבר שלנו, כן? אז הוא כתב לנו, איזה כיף לצפות בכם, חג שמח מישראל ולב. תודה רבה, ארז, איזה כיף שאתה פה. תודה לכולם. לריסה, ותודה רבה לכל מי שאיתנו בפייסבוק שלא נכנס לזום, ולכן כמובן שלום שלום לשרה ברוק שהצטרפה ורואים אותה. שיכנסו לזום, שנראה פרצופים יפים, נראה מי אנחנו מדברים. זה בסדר וזה בסדר, זה בסדר לנו. בארץ הם היפים, יש כאלה שלא רוצים כנראה... להחליף, זה מקסים עודם. אני כן יכולה להגיד משהו, שומעים אותי? שמחים, שרה, כן, בבקשה. תספרי לנו איך היה הסדר שלך. אני הייתי, מה שנקרא, אנשים לבד, המושג לבד בשבילי זה לבד, זה לא עם הבעל, זה לא עם האישה, זה לא עם ילדים, זה פשוט לבד. ואני מאוד מודה למרכז לקבלה, שעשו סדר כזה פנטסטי, לא הרגשתי שאני לבד. וואו. חלק. בכלל,
ליל הסדר מבחינתי אישית, זה משהו מאוד משפחתי עם אבא שלי, וכשהוא כבר לא היה, אז היה לי מאוד קשה להתחבר לסדרים אחרים, שהרבה אנשים, זה לא היה לי קל. ופתאום אני יושבת עם אליהו בשולחן כזה, ואני יושבת מולו בבית, מסודרת, אני בטוחה שאני בבית עם המשפחה ה... את מי חסר לי את זה? אז לכן, כל השנים, אז התארחתי אצל בן דודי, כי הוא לבד, ביקש שאני אבוא להיות איתו עם אשתו. תמיד התחברתי למשפחות מצומצמות שביקשו שאני אבוא, וזה אחרי שהייתי הרבה פעמים בקבלה, אבל היה לי קשה, כי צריכה את האינטימיות. והפעם ממש חגגתי. קיבלת גם אינטימיות וגם את האור של הסדר. כן, אני ממש מברכת את המרכז שנתן לי, אבל זה לא שזה בא ממקום טוב, אני מתנצלת שם, הקורונה הזאת לא בדיוק נחמדה לנו. אבל הזום הזה עשה לי את העבודה. זה מאוד נעים לשמוע את זה, זה פשוט... אני מאוד מקווה שכולם יהיו בריאים וייצאו מהדבר הזה, כי זה נורא והיום. אבל סך הכל, הייתי האישית, והזמינו אותי, ואמרתי, לא, אני נשארת בבית. אני חושבת שזה באמת הייתה חוויה של הרבה, אני מניחה שגם לאחרים... זה באמת היה שונה מכל שנים הקודמות. כן. הייתה פה למידה, הייתה פה למידה. היה פה איזשהו עומק אחר לדעתי, תודה רבה על השיתוף, שרה. בואו נדבר שנייה, אבנר ורחל, אני רוצה שספירת העומר. ספירת העומר מתחילה בעצם, יש לנו 49 ימים שאנחנו סופרים, זה 7 שבועות, נכון? שמתחילים? זה התחיל כבר יום אחרי ליל הסדר. זאת אומרת, ביום החג הראשון. נכון. שזה א' בניסן? לא, לא, לא. הליל הסדר... הוא בתתוו בניסן, ויום מיד לאחר מכן, יום לאחר... א' בניסן זה החודש הראשון. חודש, כן. נכון. זה בסדר, זה בסדר. אנחנו כולנו... תלמידים. כן, לוח השנה כזה די מתבלבל, אבל לילה... מה היום? איזה יום היום? מכיוון שבליל הסדר קיבלנו את כל אורות הגאולה, את כל אורות החירות, מה שנקרא מוכין דחירות, אז קיבלנו את זה במתנה, ואנחנו יודעים, בחוק הרוחני יש חוק שאומר... שאי אפשר לקבל משהו מבלי שהרווחת אותו. כלומר, אדם לא יכול לצמוח רוחנית מבלי שהוא עבר את התהליך ואת הקושי ואת המאמץ ואת ההשתדלות מצד עצמו, ואז הוא זוכה להגיע לאיזושהי מדרגה. אי אפשר שהבורא יקפיץ אותך במדרגה, וככה סתם בגלל שיש לך, לא יודע מה, איזשהו עיניים יפות או משהו כזה. הבורא נותן את האור למי שבאמת מרוויח אותו, למי שמתאמץ. ולכן, בליל הסדר, כולנו קיבלנו מתנת חינם. המתנה הזו היא מתנה לא להיות משועבד לאגו שלנו, כל השנה. ומיד לאחר מכן צריך עכשיו להתחיל להרוויח את זה. הנה, קיבלתם כבר את השטר, את הכסף. קיבלתם ממש עשרות מיליוני דולרים ביד. עכשיו בואו תעשו את העבודה. והעבודה הזאת מתפרסת על 7 שבועות שמקושרים ל7 הספירות, וכל ספירה פותחים אותה לעוד 7. כלומר, נניח שהספירה הראשונה היא ספירת חסד, אז יש חסד של חסד, גבורה של חסד, תפארת של חסד, וכן הלאה, גומרים שבוע אחד. כלומר, ניקינו את כל הספירה שנקראת חסד. ולאחר מכן עוברים לספירה שבאה אחריה, שנקראת לצורך העניין גבורה. לא צריך לזכור את השמות של הספירות, זה באמת לא חשוב השמות, מה שחשוב זה ההתנהגות שלי ביום-יום, והמאמץ, ה-perseverance, ההתמדה. בן אדם צריך להתמיד בתקופה הזו, בכל מה שהוא עושה, בכל מה שהוא מתחיל, להמשיך. אם זה אפילו, לא יודע מה, לשחק עם הילדים, אז לעשות את זה מכל הלב ולהתמיד בזה. ואם זה להיות נוכח, אז להיות נוכח באמת. ואם זה ללכת ולעשות משהו בשביל מישהו אחר, לעשות את זה באמת מכל הלב. ולהיות נוכח ולהתמיד. ולא לחשוב שבגלל שיש עכשיו מצב כזה של קורונה, אז אף אחד לא ישים לב אם אני ישן, אם אני הלכתי, אם אני חזרתי, אם אני בכלל מתחת לשטיח. אלא באמת האדם צריך להבין... זה צריך להיות כל השנה, לא רק בספירת העומר. זה כל השנה, כל החיים צריך להיות. זה המנטרה של החיים. לגמרי, לגמרי. אבל את הקפסולה של להיות מסוגל לעשות את זה, מקבלים עכשיו. מתנה עכשיו. זה אנרגיה. נכון שצריך להיות ככה כל השנה וכל החיים, אבל צריך... אבל אתה יודע, אני אגיד לך משהו שאני מצטער מהנוכחים שלא ייחסו עליי. כל בן אדם
נולד, וכל בן אדם גדל, בין אם זה בעיר אחרת, ובין אם זה בסביבה אחרת, ובין אם זה במשפחה אחרת, ובין אם זה חברים אחרים, ובין אם זה ניסיון בצבא או בזוגיות, וכל אחד פיתח לעצמו אישיות מסוימת שהוא בוחר בין הטוב לרע. ויכול להיות, אני סתם אתן דוגמה, אני יכול לעשות מעשה מסוים, שבעיניי זה ייראה הדבר הכי נקי והכי טהור עלי אדמות, ובעיני הנוכחים פה בחדר זה ייראה הדבר הכי אידיוטי והכי שגוי. אז מה או מי יכול לדעת או להגיד אם זה נכון או לא נכון? כי יכול להיות שזה נכון לי, וזה יהיה תקף ל-100,000 אנשים שאני אפגוש, אבל למיליון אנשים אחרים זה לא יהיה נכון, וזה יהיה שגוי, וזה ישים אותי כביכול בנקודה של נגטיביות, או במקום של חוסר שיקול דעת נכון. זה כך יפה שאתה אומר את זה, בן, זה נקודה כל כך יפה שאתה... תודה רבה, בן. בבקשה, אבנר. זאת נקודה מדהימה, אני שמח שאתה מעלה אותה. לא לכעוס עליי. לא, ההפך, אני שמח, אני אגיד לך, כי זאת נקודה שתמיד עולה, זה מין שאלה כזו שתמיד אנשים שואלים, רגע, איך אני יודע אם מה שאני עושה זה הדבר הנכון? כי בעיניי זה נכון, בעיניי זה המעשה הכי טוב שאני יכול לעשות, ובעיניי אחרים זה בכלל לא נכון, אז מי יכול להגיד מה נכון ומה לא נכון? אז אחת מהאינדיקציות שרבי שמעון בר יוחאי וספר הזוהר נותנים לנו, על אם המעשה שלך הוא נכון או לא נכון, זאת האינדיקציה החזקה ביותר, אם מה שעשית מקרב אותך יותר לאור של הבורא, או מרחיק אותך מהאור של הבורא. אם זה מקרב אותך יותר, דרך המעשה שעשית, אתה מרגיש יותר קרוב, והמעשה שעשית מקרב אותך לאור של הבורא, ביותר עשייה, ביותר אנרגיה, ביותר מוטיבציה, לעשות יותר ולגלות יותר את האור של הבורא, זה סימן שמה שעשית היה נכון וטוב. ואם זה מרחיק אותך, זאת אינדיקציה שזה לא היה דווקא מעשה שבא מהמקום של הנשמה. אז זאת רק אינדיקציה אחת, אני לא אומר שזאת האינדיקציה היחידה, אבל זאת אינדיקציה מאוד משמעותית, כי למשל, אדם שיוצא מתפילה ומרגיש מלא, וואו, התפללתי, עשיתי מעשה, או התנדבתי, ואיזה יופי עשיתי את זה, והוא יוצא כל כולו מלא, זה לאו דווקא אינדיקציה שהוא עשה, שהוא בא עם המודעות הנכונה. כי אם הוא היה בא עם המודעות הנכונה, הוא היה יוצא יותר רעב לעשות עוד, ולהגיד, וואו, כמה אני צריך לעשות הרבה יותר. כי ברגע שאתה תואם את הטעם של אור, אתה רוצה עוד. וכשאדם תואם את הטעם של אור ואומר, דה, וואו, איזה יופי, אני כבר מלא כל כולי, אז אוקיי, אם אתה מלא, אז זאת אומרת שהרצון שלך עכשיו רק הולך וקטן. אז יש הרבה דקויות בעבודה הרוחנית שצריך ללמוד אותן. אז אני לא יכול לתת לך עכשיו את כל הדקויות, אבל אני מקווה מה שאמרתי עד עתה זה די נתן לך את הכיוון, ותודה רבה שהעלית את הנקודה הזאת, בן. אני מתנצלת שעשיתי אנמיוט לכולם, כי יש לי רעשים לא נעימים, והשידור אחרי זה בפייס וביוטיוב יהיה עוד יותר לא נעים, אז עשיתי אנמיוט, אם מישהו רוצה להגיד משהו שיסמן לי, אני בהחלט אפתח. תודה רבה על התשובה, למדתי ממנה גם. אני רוצה שנחזור שנייה ל-49 יום של... זאת אומרת שיש שבע של שבע, נכון? יש שבע ספירות שבכל... יש שבעה ימים בשבוע. זאת אומרת שיש לנו איזה 49 מהלכים שאנחנו צריכים לעבור? בדיוק. כל יום הוא בעצם סיום בצד ושלב שמסייע לנו לעבור באמת את התהליך של העבודה הרוחנית. אם את זוכרת, עשינו את ה-12 ימים של חודש ניסן, ושלחתי גם מסיבות בפייסבוק וכן הלאה. אז גם עכשיו, כל יום בעצם משול מבחינה אנרגטית, לאפילו נאמר כמה, 8 ימים, כל יום הוא 8 ימים? כן. כל יום נחשב לעבודה שעשינו במשך 8 ימים שלמים של עבודה רוחנית. עכשיו אני רוצה רק להסביר רגע מה זה אומר עבודה רוחנית, ממש בקטנה. לכל אחד מאיתנו יש, כפי שדיברנו על זה מספר פעמים, יש... רצון לקבל לעצמו ורצון לתת. הרצון לקבל לעצמו זה כל ההתנהגויות שאנחנו נופלים, כי זה הטבע, זה קורה למרמור או עצבות או דיכאון או פגעו בי או עשו לי ולקחו לי, ולהיות במקום של... קורבנות? סוג של קורבנות, בדיוק. ולעשות את העבודה הרוחנית בעצם, זה ממש... ארז יצטרף אלינו. הלאה לארז. היי! איזה קרה? בלוש שלום, ארז. טוב, מיוט. מי לא במיוט, חברים? זהו, הם מסתדרו. ולעשות בעצם את העבודה הרוחנית, לעשות את העבודה הרוחנית שלנו,
זה באמת לשים לב איפה אנחנו מתנהגים כקורבן, איך אנחנו היינו רוצים לשנות את זה ובאיזה דרך. עכשיו, באיזה דרך אנחנו כאן לעזור? בגלל זה כל שבוע יש אנרגיה תשבועית שאנחנו באים לעזור, באיזה דרך אנחנו יכולים לצאת מהקורבנות. אני רק רוצה רגע שנייה בהקשר של שבעת השבועות, על השביעי של פסח, אנחנו עדיין נשארים במספר שבע. שביעי של פסח בעצם זה הסיפור שכבר דיברנו ושוחחנו עליו כל כך הרבה פעמים, ואני אישית מאוד אוהב את הסיפור הזה, כי הוא מתחבר למה שנקרא כוח של ה-72 השמות. והסיפור הזה מדבר על עניין של יציאת מצרים. כי ערב פסח, או ה-15 בניסן, זה היום שבני ישראל יצאו ממצרים, אבל השביעי של פסח זה היום שבו הם, בני ישראל קראו את ים סוף. אוקיי? זה השביעי של פסח. המיוחד ביום הזה שנמצא, וזה אנשים שרוב האנשים לא מכירים את הכוח של השביעי של פסח, לא, בעצם לא חוגגים ממש את השביעי של פסח, כולם מתמקדים בסדר, ואז מפספסים את הימים האחרים, וזה המסכם של כל יציאת מצרים והיצירת הניסים בחיינו, ולשם אנחנו רוצים להתחבר. לאור מה שאת אומרת עכשיו, רחל, ולאור שתי שאלות שנשאלתי הבוקר פה בגולה, כן. שאלו אותי, מה הקטע של החג השני הזה עכשיו? מאיפה הוא בא? אני אומרת להם, חברים, זה שנים חגגנו את זה, למה זה חדש? אבל מה זה? ואמרתי, וואלה, אני מחכה להיום באמת בשביל לשאול. אז ליל הסדר הבנו, זה אגדה, זה יציאת מצרים, זה לקרוא, זה והגעת את הלבניך, זה לשמר בתודעה את מה היינו ולאן הלכנו, והבחירה והכל והצמיחה. תנו לנו באמת את הדגש של החג השני. תתמצתו לנו אותו ככה שנצא מפה יודעים. בכל מה שקשור לשביעי של פסח, שוב פעם, זה מחבר אותנו לסיפור קריאת ים סוף. אנחנו קוראים את שירת הים בשביעי של פסח, לזכר באמת כל התהליך הזה של בני ישראל שיצאו וקראו את ים סוף שלהם. אבל יש כאן עניין שבאמת מחבר אותנו גם לתקופה שאנחנו נמצאים בה עכשיו. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאתגרת בכל העולם, מבחינת האנושות, הקורונה, שמאתגרת את כולנו ומחברת אותנו למקום שהוא מפחיד והרבה אנשים, וחוסר בוודאות, ואנשים לא יודעים לאן הם הולכים. בהקשר של סיפור יציאת מצרים, אחד המקובלים מסביר שכל עניין של פרעו שרודף אחרי בני ישראל, והחיילים שלו שרודפים אחרי בני ישראל, נשלחו במיוחד כאתגר לעם, כי ללא האתגר הזה, הם לא היו מגלים את הכוח שלהם לפקוע את ים סוף. זאת אומרת, כולנו נמצאים בזמן עכשיו שדוחק בכל אחד ואחד מאיתנו, שבלעדיו לא היינו שואלים את השאלות שהגשש החיוור תמיד שאל, מי אני, מה אני, איך אני יכולה, ומה עכשיו אנחנו יכולים ליצור, מה חדש? מה הגרסה החדשה והמשופרת שלי? אנשים יכולים להסתכל על זה בכל מיני זוויות, אני אוהבת לראות את זה בצורה כזו, כי איפה אני קוראת את הים סוף שלי? איזה מציאות ניסית אני מייצרת? אז זה אחד הסיבות, אחד ההסברים למהו השביעי של פסח, זה המסכם, מסכם את כל התהליך של היציאה הזו מהמיצר, מהקורבנות, לממש עולם חדש עבורנו. אז זה אחד ההסברים. לאבנר יש הסבר נוסף. אנחנו, כן, לא, אני חושב שדיברנו מקודם על כך שלכל אדם יש את האור שרק הוא יכול לגלות בעולם, זה הייעוד שלו. זה באמת הייעוד האמיתי שלו, שלשמו הוא בא לעולם. ושם השטן, שם היצר הרע יושב הכי חזק, המחשבות השליליות נכנסות הכי חזק. ולכן הבורא ברא חלונות בזמן שמאפשרים לכל האור של הבורא בשלמותו, לא בחלקים, ממש כל השלמות של האור של הבורא מתגלה בחלונות בזמן מסוימים, ואחד מהחלונות הגדולים בשנה זה שביעי של פסח. אם החברות שלך שאלו אותך רגע, מה זה עכשיו? עוד חג, כבר חגגנו, כבר נקים. מה חוגגים? מה עכשיו החג הזה? בדרך כלל רוב עם ישראל לא חוגגים שביעי של פסח. זה כולם הולכים לישון באותו לילה. זה נראה להם כאילו, אוקיי, כבר ליל הסדר עשינו. אז מה צריך? זה כי המורה של המורה שלי, הרב ברג, תמיד לימד אותו שאם אתה רוצה לדעת מה הכי חשוב, תסתכל מה כולם לא עושים. מה כולם אומרים שזה לא שזה חשוב, זה לא חשוב. ומה שכולם חושבים שזה לא חשוב, ההפך, זה הכי חשוב. אז השביעי של פסח הוא הלילה שאולי אפילו יותר חזק מליל הסדר, מכיוון שהמקובלים מלמדים שהאור הגנוז
זה כל האור שהתגלה בזמן בריאת העולם. כשהבורא ברא את העולם, אז הבורא הכניס אור שמספיק לכל האנושות כדי להגיע לשלמות, לשלמות הרוחנית שלשמה הגענו לעולם. אבל אחר כך הבורא גנז אותו, ולכן האור הזה נקרא האור הגנוז. אז האור הזה מתגלה בליל שביעי של פסח, ממש, באשמורת הבוקר. זה זמן שמאוד מדויק. אני רוצה לשאול רגע, אז פה אצלנו, יום שלישי בערב בארץ, אני מבינה ערב חג, גם פה שלנו יום שלישי בערב זה ערב חג? בוודאי, שלישי בלילה. גם החג הזה אנחנו עושים פעמיים? כמו כל חג בגולה? חוגגים פעמיים. כן, כן, נהוג לעשות. אז גם ביום רביעי יש בו חג? זאת אומרת שהמימונה שלנו זה בחמישי בלילה? בדיוק. כן, משהו כזה, כן. תארך לנו ביום? פעם מוגלות המימונה, כן. בארץ אני חושבת שזה ביום רביעי בערב, והם כבר יוצאים מהחג. אנחנו עושים קורונומונה בזום, כל אחת עושה מופלטה. עם כל הדברים הטעימים, עם כל הקוקוסים והאגוזים והדבש, והמופלטות כמובן. כן. אז אני אומר, אז בלילה הזה מי שרוצה, מי שבאמת רוצה יכול אפילו להתעורר, נגיד בשעה מסוימת, באשמורת הבוקר, שזה בערך 3:30 בבוקר, אני אוכל לעלות על הפייסבוק שלי את הזמן המדויק. פשוט 4:30. אז 4:30, אוקיי, אז אנחנו קמים ב3:30, מתארגנים, מגיעים לתפילה, ב4:30 זה בדיוק הזמן, נניח, שבני ישראל חצו את ים סוף, אז מי שרוצה יכול ממש להתעורר בזמן הזה, ולעשות מדיטציה, או לסרוק את ה-72 שמות של הבורא. כי מה שקורה זה באמת כל האור של הייעוד שלך, כל האור של השלמות שלך, כל האור של מה שאתה אמור, מה שאתה עתיד לגלות בעולם, מתגלה לך באופן אישי, לא באופן גלובלי, אלא באופן אישי מתגלה לכל אחד ואחת מאיתנו. זה האור הגנוז, כי זו כל המשמעות של... מה זה נקרא לסרוק את השיבים? אני עכשיו, אני מוסיפה את זה עכשיו. אנחנו נוסיף את זה לפייסבוק. זו טבלה שבעצם מקודדים במוצפנים בשלושה פסוקים, שמראים בעצם את איך משה קרא את ים סוף, ואגב, האותיות העבריות משמשות כערוצים, כערוצי תקשורת. זה לא לסרוק עכשיו שמות או צירופים של אותיות, אלא זה ממש לסרוק אורות, לסרוק ממש אנרגיה שנכנסת לנו לנשמה. מה זה נקרא לסרוק? תסביר לי את המושג לסרוק. לסרוק זה להשתמש בעין, עם העיניים, להסתכל, ממש לסרוק ולא לקרוא, מכיוון שלאותיות בצירופים של ה-72 שמות, אין משמעות מיוחדת כשקוראים אותם ככה סתם, אלא הצירופים של האותיות, זה כמו שאני אתן לך עכשיו איזשהו קוד לפתוח כספת. לקוד הזה אין משמעות, אבל זה צירוף של אותיות ומספרים, שרק דרכו תוכל לפתוח את הכספת. אז אם אתה סורק, אתה מסתכל על האותיות האלה בלילה הזה, ובגלל שהעין היא החלון של הנשמה, אז אתה בעצם מכניס לתוכך את כל הצירופים, את כל האורות, את כל האור הגנוז שהתגלה בלילה הזה. אוקיי, דרך הצירופים של האותיות, אנחנו משתמשים בהם כדי להתחבר לאור, לאנרגיה הבלתי מוגבלת שהתגלתה בלילה, רק בלילה הזה, רק בשביעי של פסח. נשים שרון מעבר. אני רוצה, במחילה מכבודכם, שנייה אחת, בבקשה להגיד תודות למי שאיתנו, וארז, תכף אני רוצה מילה אישית איתך, אבל אנחנו רוצים להגיד שלום לשרה חסון, אמרנו, גליה חברתי, גליה דארי איתנו, ורד בן, קלריסה, מור מרים, חג שמח געגועים, רחל ואבנר היקרים, היא כותבת לכם. הילה, אסנת אזולאי, ויעקב כהן, וארוחת שבת סופה איתנו, ולימור חברתי, וסיגל זבולון איתנו, ולבנת אליהו מתוקתי פיצקית חמודה, וליד גבריאלי יפתי, איזה כיף, וזליג, אוי, יש לי אשתך יום הולדת היום, זליג, יש למירה יום הולדת היום, זליג, תגיד לה מזל טוב בשידור חי. ותמי, מתוקה שלי, היי, ממנת לקח לנו את הזמן איכות, מתוקה. תודה רבה, גדולה מאוד לכל מי שאיתנו בפייסבוק, אני מעריכה ומודה. תודה רבה לכולם, אני עושה לך שנייה אנמיוט ארז, ותספר לנו שנייה מה שלומך. ערב טוב לכולם, רק תסמנו לי שאתם שומעים אותי. ברור, אצלנו זה מאוד טוב, אבל אתה ערב. קודם כל, כיף לראות אתכם שוב, גם אותך טליה וגם אותך אבנר, ונעים מאוד רחל, אותך אני לא מכיר, אבל את אבנר אני מכיר, היינו יחד ילדים בבית הספר. אז כמו שאתם מבינים, חזרתי לה. וארז היה יושב ראש מועצת תלמידים, אני הייתי הסגן שלו, וכשהוא עבר לתיכון,
אני נהייתי יושב ראש מועצת תלמידים, וככה ארז פינה לי את המקום. אז אנחנו חברים מאוד טובים. כן, היה לי הכבוד לפגוש אותו גם עכשיו כשהייתי בלוס אנג'לס, חזרתי לפני שבועיים, הייתי בבידוד, סיימתי אותו שלשום, ואני אגיד... הילד, בא נשק אותך, אמרתי, או, סיימת את ה... כן, כן, חזרתי רק במוצאי שבת הביתה אחרי שבועיים בבידוד, הייתי אחרי הביקור בלוס אנג'לס שבועיים שלמים בסוג של צינוק, והגעתי במוצאי שבת חזרה הביתה, וראיתי את השידור שלכם, אמרתי שאני חייב להגיד לכם חג שמח ולפגוש את אבנר ואותך, הייתה לי חוויה נהדרת אצלכם ברדיו, ובכלל. ארז היה אורח ברדיו אצלי, ארז תכף יגיד בשתי מילים על הטייטל שלו והתפקיד שלו, הוא היה עורך שלי ברדיו, ברעיון רדיו שקיימתי איתו, ותוך כדי דיבור עלה השם של אבנר מדר, ואז הוא מחזיק את הראש ואומר, אני מכיר אותו. ואז יצא שהם לא רק מכירים אלא חברי ילדות, וחיברתי ועברתי טלפונים, ונפגשתם, נכון? נכון, בוודאי. בבקשה כמו שדכן, כאילו... עשית עבודה נהדרת. אפרופו, טליה, אני פשוט, סליחה שאני מתרגש וקופץ פה באיזשהו סיפור, אבל ארז היה המאמן שלי לכדורסל. הוא אחד ממאמני הכדורסל הכי טובים שאני יכול להגיד לך שהיו לי פעם. מאמן כדורסל. אז אחד מהדברים שלמדתי מארז, מה הוא עשה, למה הוא עשה? הוא היה לוקח רצועות מגומי, קושר לי אותם על הכתף, הוא היה מושך אותי כלפי מטה ואומר לי לקפוץ כדי להביא את הריבאונד, את הכדור. ככה במשך שעות, הוא היה קושר אותי לרצועות של גוף. ואחר כך הוא היה מספר את הרצועות ואומר לי, עכשיו תקפוץ. והייתי קפץ, מנטר, פשוט הוא לימד אותי איך... טכניקה. בכל מקרה, חבר טוב שלי. אין לי תמונה. איזה יופי. ארז, תספר בשתי מילים על מעשיך, למה היית בסבב הרצאות? אז אני הגעתי ללוס אנג'לס למעשה אחרי שלפני שנה פרשתי משירות הביטחון הכללי, מהשבק, ולמעשה אני עושה עכשיו איזשהו סבב של הרצאות שנקרא מרגלים בשירות המדינה, ואני למעשה מספק איזשהו צוהר או איזושהי הצצה לעולם הזה של גיוס והפעלה של מה שנקרא מקורות חיים, או יומינט באנגלית, או משתפי פעולה, בעיקר קוראים להם ככה התקשורת, ואני מספר למעשה בהרצאה את החוויות האישיות שלי מקריירה של 33 שנה בשירות הביטחון, בעיקר בתחום של איסוף המודיעין, גיוס המקורות, סיכול הפיגועים וכו'. הרצאה שהצלחתי לשמחתי להעביר בלוס אנג'לס ובקליפורניה בכלל 4 פעמים, עד פריצת הקורונה למחוזותינו. ומי שרוצה להקשיב להרצאה שלך מעלעל בעמוד שלי ויורד למטה, ויכול לראות גם את השידור שלנו. נכון, את הרעיון רדיו אפשר לראות, נכון, ואת ההרצאה אני מעביר בבליץ בשביעי למאי, אני מעביר אותה באיזושהי מסגרת בישראל, מסגרת חינם שאנחנו עושים באונליין, אז אני מעביר אותה פה בישראל, כן, ומי שירצה מוזמן. איזה כיף שאתה איתנו. כן, תענוג, ראיתי אתכם, אמרתי, אני חייב להצטרף. איזה כיף. בואו נחזור שנייה, נעשה איזשהו קלוז'ר. בן, שלחתי לך למסנג'ר את הטבלה של ה-72 שמות. אוקיי, אנחנו נגיד תודה. נדבר אחר. מרים בוגנים יקירתי שהצטרפה, ועופר הלל, ותודה רבה לכל מי שאיתנו. בואו נעשה קלוז'ר לשידור הזה, לפני שניפגש בשני הבא. הפגישה בשני הבא כבר תהיה אחרי החג השני. נכון. אז אנחנו בעצם דיברנו היום על המשמעות של החג השני, על ספירת העומר, על המשמעות שלה, על השבע של השבע. יש לנו עוד הזדמנות של 49 יום להשתבח ולהשתפר. הרבה אנשים אומרים, למשל כמו אברמסון וכאלה, נכון? שלוקח לך 40 יום לשנות התמכרות. נכון. אז אני רוצה קצת לדייק, המורה שלי תמיד אמרה, קרנברג גם תמיד לימדה אותנו שבעצם זה לא 40 יום, זה 49 יום, כמו ספירת העומר. לוקח לנו 49 יום באמת לעשות שינוי התמכרותי כזה או אחר. אז הנה, יש לנו עוד חלון הזדמנות, כל המטרה היא להתקרב כמה שיותר לאמת האישית של כל אחד ואחד מאיתנו. למי שאנחנו, מה אנחנו רוצים להיות, מה אנחנו אמורים להיות. וזה חלק מהתהליך. לצאת ממצרים, לצאת ממצרים שלנו. ולגמרי לצאת ממצרים, ומה המתנה היפה, הגדולה ביותר בספירת העומר, היא כמו שרחל ציינה מקודם, המקובלים מלמדים ש... אדם, כדי, אדם, אם הוא רוצה לעלות ממדרגה למדרגה מבחינה רוחנית, הוא צריך במשך 8 ימים רצופים, לא בכיתוע, לא לדבר שום דבר שלילי, לחשוב חיובי, לעשות רק טוב, להיות במודעות של אור,
להיות במודעות של קדושה במשך 8 ימים רצופים, אז הוא מצליח לעלות ממדרגה א' למדרגה ב', אוקיי? מכיוון שאין לנו את הפריבילגיה הזאת להיות 8 ימים רצופים, בלי לחשוב אפילו מחשבה אחת שלילית, או בלי לעשות איזשהו קטע של כעס או משהו כזה, אז פה הבורא נותן לנו מתנת חינם, שזה ספירת העומר, ש8 ימים של שינוי מתקבצים ביום אחד. כלומר, אתה יכול להשיג ביום אחד... צמצום, זה נקרא צמצום. הוא כבורא עשה קפסולה, הוא לקח את ספירת העומר, הוא לקח את 8 ימים של גדילה ליום אחד. אז אם יש לנו 50 ימים, שזה בעצם 49 ימים, ואז היום ה-50 הוא היום של שבועות, כי יש 50 ימים בדיוק מליל הסדר עד שבועות, מכיוון שיש 50 שערים של קדושה, לעומתם יש 50 שערים של טומאה. טומאה בא מהמילה טום. שהאור של הבורא לא יכול להיכנס, בגלל המעשים האנוכיים של האדם. אז כשאדם רוצה לגדול מבחינה רוחנית, הוא צריך 400 ימים, כי 50 כפול 8 זה 400. כלומר, כדי לגדול למדרגה הרוחנית הכי גבוהה, אתה צריך 400 ימים של לנצור את הפה, לא להגיד מילה אחת שלילית, לעשות רק אור ורק דברים טובים ורק נתינה. ואני מתאר לעצמי שרובנו לא מסוגלים לעשות 400 ימים כאלה. ולכן... זה אתגר. זה אתגר שהוא כמעט, הייתי אומר, כמעט קשה ביותר לכולנו, לרובנו. וכמובן גם לי. אז הבורא נתן לנו את ה-49 ימים של ספירת העומר, שכל יום שווה ל-8 ימים, אז אנחנו יכולים להשיג את ה-50 ימים הללו של ספירת העומר, כמו 400 ימים של טהרה, של ניקיון רוחני. לכן מאוד חשוב לשים לב איך אני מתנהג בימים הללו, ואיפה המודעות שלי נמצאת. וזאת המתנה שספירת העומר. איזה יופי. איזה כיף של מתנה. כן, אפילו לרשום לעצמנו משפט כזה תזכורת. אז איפה אני נמצא היום? מה המודעות שלי היום? על מה המחשבות שלי? לאן הן מובילות אותי? וזהו. יפה מאוד. אז תקשיבו, חברים. קודם כל, קפצנו היום באיזה רבע שעה, גנבנו עוד. השעה 2:15 ולא 2. אבל אהבנו ונהננו. המקורית שלנו היא שעה. כן, עם שירים ועם זה ועם... עכשיו אין לנו. אבל סיכמנו שאנחנו מצטמצמת טיפה, אבל נתנו והבנו ואהבנו, ותודה רבה לכל מי שאיתנו, גם בפייסבוק וגם פה השידורים כמובן בעמוד של אבנר, בעמוד של רחל, בעמוד שלי. במהלך השבועיים הקרובים הערוץ היוטיוב יוצא לפועל, יוצא לאור, אז כל השידורים יהיו שם. אני רוצה להגיד, אבנר ורחל, שעבורי ברמה האישית, אני טליה, אדם אישי, קטן ופרטי, המון תודות לכם על הליווי הזה שנותן ככה איזושהי, זה כמו איזה פרויקטור כזה קטן על החיים, שזה נורא מצ'פר, נותן ככה איזשהו אוויר, זה עושה בריזה, אתה חושב אחרת, נקי יותר, מעוברר יותר, פחות לוחמני, פחות מתחשבן, פחות... משהו נקי יותר. אני אוהבת את זה. אני מחכה לימי שני שלנו. גם אנחנו. תודה רבה לכם. חג שמח. שיהיה לכולם חג שמח וכשר, ואנרגיות טובות, ומעשים טובים, והצלחה בכל דבר הכי קטן שאתם נוגעים. אמן. אם יש למישהו שאלות שהם מעוניין לשאול, אנחנו פנויים גם בפייסבוק, במסנג'ר, וזהו. Hey, it was a pleasure, guys. תודה רבה לכם. שמח. יש רבה. שמח. משפחת להתראות. מוזמנים ביום שני, אדם ב1:30, תצטרף אלינו. כל יום שני. מרים, לא, דליה. כל יום שני ב1:30, אתם מוזמנים להצטרף. יופי. תודה רבה. ביי ביי. ביי ביי, להתראות.